נאבדנו בדרך, ואנחנו לא יודעים איפה האוטו. אנחנו כבר שעה פה. באים! מה קורה חברים? כאן פיוטשר וויטי. וסטארדוג. והיום אנחנו יוצאים לטיור! קרביטציה. אנחנו נוסעים למדבר. אני אפעיל את הכוח שאנחנו נוסעים יותר מהר, ולכוח הזה קוראים פסטמור של 3-4 ו... חופש! סוף סוף! סוף סוף חופש! חופש מהאוטו! זהו רגע מרגש לאנושות. פופ, לא עבד. אני עומד להתגלגל פה במצב סלפי, 3-4 ו... בדרך לחדר אוכל! בדרך לחדר אוכל! זה החדר אוכל. זה אוהל. האוכל הגיע, האוכל הגיע. אבל הלכה לקרוא לאדמים. חורשת השומר בלילה. סטארדוג ישנה. כן, אז אני עכשיו הולך לישון. נתראה מחר. כן, אז עכשיו בדיוק בוקר. כן, אז הגענו לחדר אוכל, ועכשיו בוא נעשה מונטאז' בופה. עכשיו ניסע לטיול. הגענו לטיול. ארדו, תצאי, הגענו. איזה מקום חלומי, אה? וואו. יש פה את הירידה של החיים. איך מזג האוויר שם למעלה? וכעת לתמונה המתחילה של הפרצוף שלי. כל העולם פרוס לפנינו, ויש גם רוח. נאבדנו. נאבדנו בדרך, ואנחנו לא יודעים איפה האוטו. פשוט אנחנו... זה. לא מוצאים. כן, לא נמצאת איפה זה. אנחנו כבר שעה פה. יום, אני לא יכול. רגע, רגע, מה זה שם? זה אוטו! זה אוטו! ניצלנו! ניצלנו! מים! אוקיי, הגענו סוף סוף, עכשיו אנחנו עומדים, אנחנו עומדים לחדש כוחות באוהל. כן, אז אנחנו הולכים לנו במעל ופתאום אנחנו רואים גמלים! זאתי מויצה, זה מתיתיהו, וזה אוסקר. זה אחד ממש אוהב אותנו ורוצה לאכול את המצלמה. אתה רוצה לאכול את סטארדוג? אנחנו הולכים לישון עכשיו, ואנחנו צריכים את המזרון. בוא נעשה מגדל במזרונים! כן! ואת נשען על המגדל! כן! סוף, סיימנו! וואו! הכנו את המגדל למזרונים, ופה אנחנו נשען בעצם. אז לילה טוב, נתראה מחר. כן, אז יום אחרון שלנו בחורשת השומר, ואנחנו הולכים, עוד מעט נלך חזרה לביתנו. ו... כן, אז אנחנו חוזרים הביתה עכשיו, אחרי מסע ארוך בחורשת השומר.
וסיימנו את הטיול. אז תנו בלייק ואל תשכחו את הסאב, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.